שלום וברכה. היום נדבר עניין חשוב בכבוד השבת וסעודות השבת. העניין הוא, אתן נגיעה קלה בנושא של שירה, שירים ופיוטים בסעודות השבת. כמה הדבר הזה רבותיי חשוב, חשוב מאוד מאוד. ספר חסידים כותב על הפסוק, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו. ויברך, מה ברך אותו? אומר ספר חסידים, ברך אותו שיש בו שירים של השבת. מזמור שיר ליום השבת. הזוהר הקדוש, ראיה מהמנה, בזוהר ראיה מהמנה מביא, כשהאדם בשבת, אחרי הקידוש, מתחיל סעודה ושר שירי שבת, המלאכים הרעים, הסמכמם, הסטרא אחרא, השטן, יושבים, ככה הוא כותב, לובדים, לובשים שחורים ובוכים, ואז הוא מכניע את הסטרה. חס ושלום, יש כעס, אין שירי שבת, יש עצבות, הסטרה פורחת ושמחה. גם מבחינת חינוך הילדים, כמה טוב ומשובח שאנחנו מייקרים. הרי מתי שרים? להבדיל, אדם בא לאירוע, יש יום הולדת, שרים לכבוד יום הולדת. זאת אומרת, מכבדים את יום הולדת. להבדיל בלי סוף הבדלות, כשאתה בא לשבת קודש, אתה שר שירי שבת, אתה מייקר ומכבד את השבת. גם הילדים בבית, הם לא צריך להגיד, זה דבר שהוא מובן וברור מאליו. תמונה אחת שווה יותר מאלף מילים. רואים כמה השבת היא חשובה. ואחר כך, בהמשך, החינוך הזה כבר תופס טאבו. הם יקרים את השבת, מעריכים את השבת, קל וחומר נזהרים בשמירת השבת. כי זה דבר שהוא ערך עליון, לא כל דבר עושים מנו חגיגה. לשים לב, להקפיד בדבר הזה. תודה רבה וכל טוב.